עולמו של צ'אק התהפך עליו. עד לא מזמן הוא חי חיים פשוטים וטובים על סיפונה של EGF, אחת מאין ספור ספינות חלל, ששתות בחיפוש אחרי מקום לחיים עבור בני האדם, שעולמם חרב. צ'אק נולד על הסיפון ולמעשה לא הכיר חיים מחוצה לו, כמו כל שאר נושאי הספינה. היה לו סבא בשם אלף וחבר טוב בשם ג'וזף. החיים היו טובים. ואז, יום אחד, מישהו רצח את סבא שלו. היה זה אדם זר שהגיע לספינה שלהם מבחוץ. איש לא ראה אותו, אבל אמצעי האבטחה זיהו את הפולש. בעוד כל אנשי הספינה התחבאו בחדר המוגן, סבא של צ'אק עזב לכמה דקות כדי להביא לזד, חבר טוב שלו וסבא של ג'וסף, משקפי קריאה. הם ציפו שאנשי האבטחה של הספינה ימצאו את הפולש, ולכן הופתעו לגלות את גופתו של הזקן מאוחר יותר, שוכבת במרכז המסדרון. צ'אק לא ידע מה לעשות עם עצמו. ככה, בן רגע, הוא איבד את המשפחה היחידה שנשארה לו. והוא לא ידע למה. מי היה הפולש? למה הוא התקיף איש זקן חסר אונים? לאן הוא נעלם? כדי להרגיע את צ'אק, זד הציע לקבור את גופתו של אלף על כוכב לכת שהספינה עברה לידו. לדבריו, על פני כדור הארץ המנהג היה לקבור את גופותיהם של מתים מתחת לאדמה. הוא כנראה עשה את זה כדי להרגיע את צ'אק וכדי לכבד את חברו הטוב. הייתה זו הפעם הראשונה שנושאי הספינה היו בקבורה. לאחר הגבורה, זד אמר לצ'אק שנראה היה שסבא שלו היה המטרה של הפולש, והוא הגיע לשם כדי להרוג אותו. הוא האמין שעכשיו הפולש כבר עזב. בעוד רוב חברי הסיפור נרגעו למשמע דברים כאלה, צ'אק רק הרגיש תסכול. סבא שלו נהרג ואין לו מושג למה. הרוצח כבר לא היה קרוב אליהם והוא לא יכול לנקום את מותו, או לפחות לנסות לברר למה הוא נהרג. וזה תסכל אותו מאוד. אולי זו הייתה הסיבה, או שאולי הסיבה הייתה שזד נראה מעט מתוסכל בימים שאחרי הלוויה, לכך שצ'אק שכנע את עצמו שזה טעה, והפולש למעשה עדיין נמצא על סיפון הספינה. אז הוא החליט לחפש אותו. הוא שאל את עצמו, אם הוא היה על הסיפון, והיה רוצה להסתתר מעיני האבטחה, איפה הוא היה מתחבא? יש הרבה מצלמות אבטחה בספינה, אבל הן לא מצלמות כל מקום. איש בעולם לא חשב שיהיה צורך בדבר כזה, בייחוד לנוכח העובדה שבמשך שנים רבות הספינה יצרה קשר רק עם 3 אנשים חיים מחוצה לה, הפולש הנוכחי וזד וג'וסף, שהגיעו לספינה אחרי שהספינה הקודמת שהם חיו בה נהרסה בתאונה. זו הסיבה שצ'אק ידע שאם הפולש הזה עוד נמצא שם, יש לו מספיק מקומות להסתתר בהם. ובגלל שזד, שאחראי על ניהול הספינה וההבטחה שלה, האמין שהפולש כבר לא נמצא בסיפון, אנשי ההבטחה לא חיפשו אותו. צ'אק החליט לחפש במקומות אפשריים להסתתר בהם בתקופה ממושכת. חדרים כמו חדרי שירותים ומקלחת היו אפשרות, אבל לא סבירה, כי מי שמסתתר בהם לא יכול לדעת מתי מישהו עלול להיכנס בהפתעה. יש לא מעט חדרי מגורים ריקים בספינה, אבל הם נעולים ואי אפשר לפתוח אותם בלי עזרה של אנשי ההבטחה. המקום הטוב ביותר לדעת צ'אק להסתתר בו, הוא באחד מארונות הציוד הרבים שמפוזרים ברחבי הספינה. יש ארונות גדולים למדי, כמעט כמו חדרים קטנים, ואפשר להסתתר בהם די בקלות, אם רוצים. לכן צ'אק החליט לחפש בחדרים אחד אחרי השני. האמת היא שבסתר ליבו הוא לא באמת האמין שהוא ימצא מישהו. הוא הרגיש שהוא יודע שהוא למעשה משקר לעצמו, ושהפולש כבר מזמן עזב את הספינה. הוא פתח ארון ניקיון גדול נוסף, נכנס אליו והסתכל לצדדים בחיפוש אחרי דבר יוצא דופן. לאחר רגע קל הוא הסתובב ועמד לצאת החוצה, אבל מיד נעצר. עיניו נחו על דבר מה שהוא לא זיהה, והוא מיד פנה לשם כדי לראות מה זה. מה זה? נלמה לעצמו. על הרצפה, ליד הדלת הפתוחה, היה זרוק דבר מה. לקח לצ'אק רק שניות מועטות לזהות מה היה הדבר הזה. חליפת חלל. אבל מה עושה חליפת חלל זרוקה בארון לציוד ניקוי? והוא לא חושב שהוא זיהה את סוג החליפה הזאת. צ'אק סגר את הדלת והתקרב אל החליפה הזרוקה. אך שוב, אחרי פחות מצעד, הוא נעצר. מאחורי הדלת אותה הוא סגר, התגלה אדם. היה זה נער, אולי מעט מבוגר יותר מצ'אק. היה לו שיער בלונדיני פרוע, עם מעט כתמים בצבע שחור. הוא לבש מעיל חום ארוך, שנראה היה שהוא גדול עליו, והשרוולים שלו בלעו את זרועותיו. היה זה לבוש שצ'אק מעולם לא ראה כמוהו. הנער הסתכל על צ'אק במבט מופתע ומבהל, וצ'אק קלט שהוא מעולם לא ראה את הנער הזה בעבר. הוא לא היה צריך לחשוב כדי להבין מה קרה. הוא מצא את הפולש שהרג את סבא שלו. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום,
הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.